תראה, מה קרה לך? בטח. וואו, לי. חתיכת ברקים, אה? הנה, וואו, וואו. צריך, אין זה? כן, כן. וואו, ראית עכשיו ברקים? אני רוצה שיתחילו רעמים, רעמים. עם ברקים, אתה יודע איזה צמרמורות זה מעביר בי? חבל לך על הזמן. אבא שבשמיים, תן לנו עכשיו גשם, עכשיו! תמלא לנו קצת הכנרת. קצת. בוא'נה, זה לא מפסיק, יעני. מחר הולך להיות... זה במקום אחד, זה לא זז. תראה איזה קטע. וואו! קולט את הזרמים שעוברים? תסתכל טוב. קולט עם קדימה. וואו, ליה, אלי. אין רעמים, אתה יודע איזה קטע? עם רעם אחד. וואי. וואי, ליה. כמו מסרטת זה, כמו המסרטות הישנות האלה. זה הולך ומתרחק כזה. העננים מגיעים.